שבת, שביל עשירי בבוקר, מתעורר כמו כולם, הרעש של הבומים. אללה, הוא אקבר! יוצא מיד החוצה, עושה סיבוב במושב, בניר משה. הבנתי שמשהו פה לא בסדר. ואז אחרי כמה דקות, אמא שלי מתקשרת אליי מכאן, יחיני, ואומרת לי, הם כאן. אומרת, יש מחבלים, ואז תוך כדי אני מחזיק אותה בטלפון, והיא אומרת לי שהם ירו באח שלי. באותו רגע, כשאמא שלי אמרה לי את זה, שהם ירו בו, אז הלכתי לחבר, אספתי אותו ועוד שניים, היינו ארבעה, כולנו עם נשקים, ובעצם טסנו תוך 3-4 דקות הגענו לכאן. פה פרקנו מעבר לגבעה שם וירדנו בשדות החשופים עד לסוללות כאן למטה. ובדרך הסוללות, בחלק הנסתר שלהן, התחלנו להתקדם. ראינו 3 או 4 מחבלים פה. התחלתי לראות לכיוון כדי לנסות למשוך אותם אלינו, כדי להרחיק אותם מהבתים. התחיל הרבה ירי עלינו. הבנו שמישהו יורה עלינו. בשלב מסוים בעצם הגיע איזשהו כוח צבאי כאן, ובעצם חיפשו את המחבלים. הם ראו אותנו, ובעצם כנראה התחילו לראות עלינו, ואז גם שלחו עוד איזשהו כוח לאגף אותנו מצפון-מזרח, ואז הבנו שהסיטואציה היא מאוד מאוד בעייתית, זה היה כבר עם נשקים עלינו, זרקתי את הנשק, הרמנו ידיים וחברנו אליהם ככה בצעקות ובהבנה שאנחנו לא אויב. הכוח המשיך לשם ואנחנו בעצם נשארנו פה לבד. התחלנו לסרוק את כל המשקים פה ובעצם לתאר את האזור. כל האזור הזה היה בעצם הסוכה של ההורים שלי, כי זה היה סוכות. אח שלי שכב כאן בתוך הסוכה. כל זה היה דם עד לכניסה, עד למדרגות שם. כל האזור הזה בעצם היה מלא בתרמילים. וזה כל הכדורים שאספתי פה בעצם. בשלב מסוים הגעתי לאיזושהי יחידת דיור של השכנים שלי שהם בני דודים. ראיתי שבעצם היא נעולה. הזעקתי איזשהם שני הממניקים שהיו פה בסביבה, ביצענו פריצה פנימה באש, ואז גילינו שהבן דוד שלי בעצם ירוי בפנים, כנראה מת מאיבוד דם. הם ירו בו באותה סיטואציה עם אח שלי, זאת אומרת שכולם התפזרו מהר כשהבינו שיש פה מחבלים. הוא הצליח להגיע ליחידת דיור שלו, לנעול אותה מבפנים, אבל הוא עבר יותר מדי זמן. יש לנו עוד חיים שלמים להתמודד עם כל האובדן הזה. ושום דבר עוד לא התחיל בעצם. יש פה מלחמה מסביב, כי היישוב מפונה. וזה... הכל מבולבל, אתה רק מחכה שכל יום יסתיים, אם אתה מצליח להירדם ולעבור הלאה, לעוד יום ולעוד יום. זה הקושי המנטלי, הנפשי הכי גדול פה. כי האובדן הוא אובדן, אבל אנחנו עוד לא בכלל בעצם מתמודדים איתו.